זוהר קדוש דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיר השירים צד א' הצד ג' שהוא מספר 31. אנחנו נמצאים באמצע ההסבר של בעל הסולם בעמוד צד א', בטור א', הוא מה שאמרנו שהמנציפח. הסבר ארוך של בעל הסולם לבור המאמר באות רש צד זין, סיפר לנו שהאותיות הם סוד הכלים שבכל פרצוף. יש תת ספירות בבינה מאלף עד תת, מאלף עד יוד, הוא כותב לא כולל יוד, 10 ספירות בזירן בין מיוד עד קוף, ותשע ספירות מקוף עד קוף רשין תף, ועוד הספירות של המנציפח. שביחידות עשיריות ומאות, והיכולת שלנו לחבר ביניהם יוצר לנו תיבות. תיבות של ג' אותיות, אחת מהיחידות, אחת מהעשרות ואחת מהמאות. הקו זין אותיות האלה, אמרנו שהם ראש תוך סוף, ואנחנו רואים שתמיד אנחנו אומרים שיש קו בית אותיות. שאלנו למה קו בית ולא קו זין? מה המיוחד במנציפח האלו? כתוב עליהם צופים המרום ששכחו וחזרו ויסדו. מי הם? הם אותם החפ שירדו מתחת למדרגה במצב הקטנות, ובמצב הגדלות הם חוזרים למדרגה. כשהם חוזרים למדרגה, זה נקרא ששכחו אותם קודם. למה שכחו אותם? במצב הקטנות. במצב הגדלות, רק כאשר אנחנו יכולים להשתמש בהם באופן הראוי, אז נקרא המשרים הם אותם אותיות, והקו האמצעי נקרא ישר. למה הם נקראים משרים? אמרת לי שם רק האחאב. התשובה היא שההערה של הקו האמצעי היא כוללת ימין ושמאל בדרך הישר, ורק אחרי שיש שמאל אפשר לעשות קו אמצעי. קו ימין לבד הוא כמו קו אחד. בגלל שרובץ עליהם התיקון של היושר, לכן הם נקראים מישרים. ועל זה כתוב מישרים האבוכה. מפני שהם לא יכולות להעיר אותם מנצפח זולת התקללות, בהתקללות שלהם בימין, בקו אמצעי. ומה תגיד על ימין? הם יכולים להעיר לבד בלי הקו אמצעי? תשובה היא כן. הם יכולים להעיר לבד בלי קו אמצעי. אבל השמאל, שהם המנציפח, הם אינם יכולים להעיר לבד בלי קו אמצעי, לכן הם אלה, הקו שמאל, שהם המנציפח, הם שנקראים מישרים. עד לכאן למדנו. וכעת אנחנו עוסקים בהמשך ההסבר. בעמוד צד א', בטור א', הוא מה שאמרנו. ומה שאמרנו שהמנציפח דזה ירנפין. בעת קטנות נופלות למדרגה התחתונה מזה ירנפין, שהיא הנוקבה. הכוונה היא לכלים בלבד, בלי האורות. אבל האורות שבהם, אורות לא נופלים. מה קורה לאורות? מסתלקים. התפשטות והסתכלות זה מסימני האורות. הזדקחות והתאבות זה מדרכי הכלים. אז פה אומר לנו שהאורות שהיו מלובשים במדרגה, הם אלה שירדו למדרגת התחתון. עוד דבר שלמדנו בשיעור הקודם, שלא הזכרתי, שכאשר אנחנו מדברים על המדרגות, הרי כשמדברים על קטנות, אז בכל כף בית האותיות יש מצב של קטנות וגדלות. אז מדוע דווקא
מנצפח, אתה אומר שהם יצאו מהמדרגה, שכשאנחנו אומרים שיש כבית אותיות, רק בהם אנחנו רואים זה. אז אנחנו רואים שבאותיות הבינה, שהם מאלף, עתת, גם בהם המנצפח ירדו. האלף ב' זה ימין ושמאל, או גלגלת ועיניים. הג' זה ניק ועיניים, והדלת זה המלכות. מלכות, המסך שנמצא בניק ועיניים. ובבזן חטאת הם החפ, אבל החפ האלה ירדו מבינה, אבל הם באו במקום זירנפין. החפ דרוש ירדו למקום התוך. החפ של זירנפין ירדו למקום התוך, למקום הסוף. החפ דתוך למקום הסוף. והחפ דסוף ירדו מחוץ למדרגה. לכן רק בהם, באותיות מנצפח, עליהם כתוב שהם ירדו למטה מהמדרגה. אוקיי, אז זה אמרנו. עכשיו הוא אומר לנו, מה שאנחנו אומרים שהם ירדו למטה מהמדרגה, שהם נופלות למדרגה התחתונה שיענו כבר, הכוונה היא לכלים בלבד. בלי האורות. מה קורה לאורות? האורות שבהם מסתלקים לשורשם למדרגה העליונה מזירנפין, שהיא בינה. זה מבחינת הראש. זה שכותב באות רש צד ג' אינון אטוון תמרין גניזין גאו אלמה אילה. דהיינו שבעת קטנות עולים אורותיהם ונגנזים במדרגה העליונה מזירנפין שהיא בינה. כי היה לנו קשה בכתוב. אינון אטוון תמרין הם מסתתרים באלמה אילה, בעולם העליון, ולמטה, למטה אותי שהם נפלו למטה במצב של צמצום ב' ועכשיו אתה אומר לי שהם נמצאים בעולם העליון. איך זה מסתדר? זאת אומרת, מצד האורות הם מסתלקים לעולם העליון. מצד הכלים הם נופלים למדרגת התחתון. וכעד יגנזין, יתגני זה אור קדמה. תהיינו בית שנגנז אור גר, שזה נקרא אור קדמה, האור הראשון, אור גר, זה נקרא אור קדמה. למה הוא נגנז? מחמת עליית המלכות למקום בינה. צמצום ב', קטנות, שהוציאה הבינה ותום לחוץ מזירם בכלל. אז התגניזו התבנילים. אז נגנזו האותיות האלה. דהיינו מנציפח. שאורותיהם, כאמור, עלו לבינה, והכלים לנוקווה דזירנפין, ונעלמו מזירנפין. ידע לא נדם. ואותם, את אלו, ידע אדם הראשון. מתי? מטרם שחטא. היו לו כלים. קטע חוכמה בינה תפארת ומלכות. דהיינו גדלו את המדרגה. ויורותיהם, נרן חי, כי היה במצב של גדלות. כי המנציפח היו מחוברות. בכף בית אותיות. שואלים מהו מקום הגניזה? כתוב בבינה. בעולם הבא. בנקודה הפנימית של האדם. כי המנציפח היו מחוברות בכף בית אותיות אצל האדם הראשון. והיו לו תת כלים דבינה, מאלף עד יוד, שאין יחידות, ותת כלים דזירנפין מיוד עד קוף, שאין עשיריות, ותת כלים דמלכות שאין מקוף עד צדי ארוכה. ואתר דחטא האדם הראשון, אחר שחטא האדם, התגנזו כמלקדמין, הם נגנזו, כמו בהתחלה, כמו שהיה במצב הקטנות, שהמנציפח שאין בינה ותום, דיינו החפ, של המדרגה, יצאו ממנו למדרגה התחתונה. ומצד האורות, נסתלקו ממנו האורות, דגר. עד דעת אברהם, עד שבא אברהם, וידע לנו ברוח קודשה, שידע אותם ברוח הקודש, לשארת עליי, שנחה עליו. שאלה מן, ביקוש לגדלות, והחזיר המן צפח למדרגתם. וחזרו אורות דגר, שהוא סוד אור קדמה, שמטרם עליית המלכות לבינה.
מי עוד החזיר אותם? וכן ליעקב, שקיבל מאברהם. אבל קודם אמר לנו שהיה את זה גם ליצחק. פה הוא לא מזכיר את יצחק. למה? צריך לומר שגם ליצחק. הוא פה מדבר כנראה רק מצד הימין, אבל היה גם ליצחק, כך אמר קודם. וכן ליעקב שקיבל מאברהם. וכן ליוסף שקיבל מיעקב. כיוון זה מית יוסף. מת יוסף, קם מלך שלא ידע את יוסף. כמו שלמדנו בפרשת שמות. ובני ישראל עברו בגלות, ובני ישראל היו בגלות. שאז נקראת הגלות, כשהם איבדו את הברית, כשמת יוסף. דהיינו שחטאו ישראל, אז חזרו המן ציפח ונפלו מזעיר אנפין. אז הוא קצת דילג פה, צריך לומר שבני ישראל קיבלו את התורה, קיבלו את התורה, ובזמן קבלת התורה חזרו המן ציפח. לאחר שחטאו בחטא העגל, אז נגנזו שוב. ולמרות זאת, משה רבנו, יהושע והזקנים כן ידעו מזה. וזה שכתוב התגניזו, עטוון והסתלקו, כמי לקדמי. שהמן ציפח חזרו ונפלו. הנה, אז הוא חוזר פה, עד לקם ישראל על תורו דסיני. אז באמת בגלות הם נסתלקו, עד שעמדו ישראל על הר סיני. רוצה לומר, במעמד הר סיני. וכולי התגלו עטוון, התגלו אותם אותיות, אותה גדלות של המדרגה. למה היה מותר? כי בילה המוות לנצח, כי התגברו על חטא הנחש. שהמן ציפח חזר למדרגת זעיר אנפין, וחזר אור קדמה, דהיינו גר. כיוון שחטאו בחטא העגל, כתוב, והתנצלו בני ישראל את עד ים, דהיינו, שהקישוט הזה של הגדלות הורידו מעליהם. עד ים כולל מן ציפח דכלים וגר דאורות, שזה הקישוט, זה הגדלות, זה לא הקיום. וכן משה ויהושע וזקנים ידעו המן ציפח. מה זה ידעו? הם היו במצב הגדלות, למרות שעם ישראל לא היה בגדלות. כלומר שהיו מחוברים בכף בית אותיות עזיר אנפין, אותם מן ציפח, היו מחוברים בכף בית אותיות עזיר אנפין. ולהם, למשה, יהושע והזקנים, היו כף זין אותיות. ובהור, בהם עלו להרה, בהם עלו לארץ ישראל וכו'. והתגלה לשירדה, ונתגלה השיר הזה, שיר השירים, שהוא סודור הגנוז המלובש בשיר השירים. התגלה יפואי לנטוון, נחקקו האותיות האלה, כזה, המן ציפח, נתחברו אלו אותיות מן ציפח. ב-20 נוטרי נטוון, רזבח, התחברו האותיות האלה של המן ציפח בכף בית אותיות, בסוד כף בית אותיות, עם ה' נוספות, שזה כף זין. דהיינו שמן ציפח חזרו על המדרגה, ונכללו בימין, שעושות כף בית אותיות. והיינו משרים אהבוך. כי אחר שנכללו בימין, בקו אמצעי, על ידי קו אמצעי, הם נכללו בימין, אז הם נקראים משרים. והם, המן ציפח, אוהבים להתחבר בקו בית אותיות. מדוע? כי אינם יכולים להעיר זולתם. אבל מתי הם מוכנים להתחבר? רק אחרי שהם מיואשים מצד עצמם. כמו שלמדנו במיעוט הלבנה. זה שכותב בעוד ראש צד דיזיין. וכתיב, אתה קוננת מישרים. וחקרה וגומר, כולו ברזה דאלה נטוון, הנה. כל אלה באלו, בסוד אותיות אלו,
שנקראים משרים, שפירושו, אשר אתה, שהוא חסד, כוננו את המנציפח הנקראים משרים. כי מטרם שהמנציפח נתלבשו בחסד, לא יכלו להעיר. מי זה חסד? חסד מתכוון לקרב אמצעי. שום בחינת זה אנפין. מטרם שהמנציפח נתלבשו בחסד, דיינו על ידי קרב אמצעי, שחיבר אותם לימין, לא יכלו להעיר. ואילן גניזין גורל מנדעתה, שהם גנוזים תוך העולם העליון, היינו שורותם גנוזים בבינה, הנקרא עולם הבא. וכולו נביאו, בתר נביאו, שערת החוכמה נובעת מהנצפח רודפת להיכלל בנביעת החסדים שבקבת אותיות. זאת אומרת, היא רודפת להתכלל דרך קו אמצעי בחסדים. שכן היא, מי זה היא? המדרגה, החוכמה הזאת שנובעת ממנציפח, היא גאו מחשבה, שהיא בינה בסוד החקיקת של שמות הקדושים. דהיינו בסוד מי אלה של השם אלוקים. כפי שלמדנו, מי, שזה עולם הבינה, יסוד, עולם הבא, מי ברא אלה. שואלים חסד הכוונה במאמר לאותיות דמת? לא. למדנו אומנם שיש צירוף של ג' אותיות, והצירוף הרביעי שהוא כנגד החסד הוא דמת, אבל לא על זה מדובר פה. פה מדובר באופן כללי. שחסד זה קו אמצעי. מי אלה של השם אלוקים? וכן בגיליפות אחר ונוקבה, שהנוקבה שיסודה היא משמאל, שיסוד מנציפח, רודפת להיכלל בזעיר אנפין, שיקראו חסדים בימין. להסתרק כאחד, להתחבר כאחד, להיות בסיכום כמו בחיבור, אחד היינו בשליטת החסדים. אז היא רוצה קו אמצעי, שזה נקרא בהסכם אחד, בקו אחד, כמו קו אמצעי בשליטת החסדים. שהשמאל הלבנה כפופה לימין. דעלת בכל הדבן, הסכמות האלן באלן למבדה ודה. בר אלן. שן בכל האותיות, את ההתכללות הזאת של אלו באלו, חוץ מהמנציפח. כי אלו המנציפח אינן יכולות להעיר כלל. אז לכן דווקא הן, המנציפח, הם אלה שכל כך צריכות את זה. צריכות את החיבור הזה. כי אחרת הן לא יכולות להיות במדרגה. כי אלו המנציפח אינן יכולות להעיר כלל בלי החיבור עם החסדים כאן. ועל כן, הן, דווקא הן המנציפח, רודפות אחריהם להיות עמהם באחד, רודפות בקדושה. וזו המדרגה הרצויה. יש פה איזשהו, אולי לא הזכרנו, אבל זה גם המקום אולי להגיד שפה מדובר על מנציפח מצד הקדושה, אבל המנציפח גם הם עלולות להיות תומה מאוד גדולה. שאם רוצים את אותם המנציפח שהם האותיות הסופיות, שהם שורש כל המחלות, למרות שפה זה כאילו שורש כל הרפואה, ההתחברות שלהם הם גם שורש כל המחלות. אלא אם כן מחברים אותם לאלף, שזה סוד, אל נערפה נעלה, אל בחינת חסד. אומר אלנה, לשון בקשה, רפא, מה זה רפא? שתרש פי,
שזה אותיות מנצפח. האותיות הסופיות, אם נחבר אותם, את הספירות, את המספר שלהם, אז יוצא בגימטריה פר, רש פי, 280. וצריכים לחבר אותם לאלפו של עולם. אחרת נוצר רפיון באיבר, שזה החולי. מתי האיבר חולה? כאשר הוא לא מחובר לכלל, שזה נקרא רפיון. ורש פי, בלי שמחוברים לאלפו של עולם, אז הוא אומר, אל תיתן לה, ככה למרים, להיות בכזה רפיון. זה נכון, היא דיברה לשון הרע, והיא ניתה מצורת, והיא יצאה מהמחנה. מה זה יצאה מהמחנה? היא ניתה בסגירות, היא סוגרת את המדרגה, ומי שסוגר את המדרגה, ולא נותן למדרגה להתחבר, אלא רוצה להיות לבד, זה לדבר לשון הרע לכלל, במקרה הזה, זה היה למשה רבנו מבחינת הדעת, אז הייתה צריכה לצאת מהמדרגה, וזה החולי. החולי זה הרפיון שנכנסה אליו מרים, ודברה לשון הרע ש... עשתה רפיון באותו קשר. והרפיון באותו קשר, זה המחלה שהיא לא קשורה למקור החיים. זה יכול להיות גם מוות לגמרי, אבל פה מדובר רק על הרפיון. ואיך מחברים את הרפיון הזה חזרה? על ידי אלופו של עולם, על ידי האלף. לכן רפואה, אומר לה, אל לה, רפא נא לה. למי לה? למרים שמהווה את אותיות המנצפח, שהיא המלכות, ששם נפלו אותם אותיות, וזה החיבור. כמובן שמחכים לה, עד שהיא מקבלת את אור הפסג, כדי לבוא חזרה למדרגה, כי היא צריכה את אותה רפואה. עוד רש חת צדי. עוד רש חת צדי. תו משרים אינין יוד כי, דרכים עוד אילון לגבי וב, ואינו נסכמות עד החולה, ובהירותה חדה לגבי וב. ועל דה משכני לגביך למאה ואימך. דעה אדבן קדישיני לאין אינון יוד כי, התחבר עם האון וב, והוא שמה קדישה אילה. אי, דיאטבת חוטה ולטלה מגרמה כלום, תיובת עדידה לסלקה לגבי להתחבר בעדה. ולה סלקה אלה ברשו, והיא אומרת משכני, למאה ובעדך בחיבור האחדה. עוד יש לפרש מי שרים. אלו הם יודקי. שוסות חוכמה ובינה, שאהבתם היא אלוואב שהיא זירנפין. והם בהסכמה שלמה וברצון אחד להשפיע אלוואב. אז זה פירוש נוסף. ועל כן אומרת המלכות אל זירנפין, מושכני אליך להיות עמך. כי האותיות הקדושות העליונות שהן יודקי, הוו מתחברת עמהם, עמהן, והוא שם הקדוש, עליון, יוד קי וו. ועל כן היא תחתונה שהיא המלכות היושבת תחתיו ואין לה מעצמה כלום, כל תשוקתה היא לעלות אליו ולהתחבר עמו. למה? הוא מחובר למעלה, הוא מחובר לעולמות העליונים, ליוד קי, והיא אין לה מעצמה כלום. אז כל תשוקתה היא לעלות ולהתחבר עמו. ואינה עולה אלא ברשות זעירנפין. והיא אומרת מושכני, להיות עמך בחיבור אחד. למדנו שואל אילן, למה כתוב נגילה ונשמחה בך? למדנו שבך זה כף בית אותיות. ולמדנו בעוד רש פי ח', רש פי ט',
שכתוב בביאני המלך חדריו. ומה זה ביאני המלך חדריו? מי זה המלך? זה אומר להתקן ולהתקשט כראוי, שזה סוד בחינת גר, שנקראים קישוטים. כי היא הייתה חוכמה בלי חסדים, במצב האלף. ולמדנו שהחוכמה לא יכולה להשפיע בלי החסדים. ומבחינת הנוקבה, שהייתה במצב הזה, רצתה קישוט. והיא אמרה לו, מושכני אחריך נרוצה. ולמדנו שברא את אדם הראשון באותיות גדולות ואותיות קטנות, של זעיר אנפין ומלכות, זכר ונקבה, שזה נקרא אחור וקדם צרתני. ואמר, וראית את אחוריי, אופניי לא ירר. דהיינו שצד האחוריים, שזה נקרא מצב האלף של המלכות, חוכמה בלי חסדים, את ההשתוקקות אני אתן לך לראות. והחוכמה אבל לא יכולה להשפיע בלי חסדים. אז אדם, היא רואה את ההשתוקקות שלה, וכשהיא נתקשתה, אני הוא כבר, והיא באה למצב הבית, אז הוא הכניס אותה לחדרי ליבו, לחדרים של גן עדן, כדי להתקשט. ומה עשתה הנוקבה? היא קרא לכל אות של הזכר כנגדה, שזמרנו שזה בסוד אותיות אטבש, א' תו, ב' עם שין, ועל זה כתוב, בביאני המלך חדריו. למה? כדי להתקשט במסר דחיריק, לקבל גר. על זה כתוב, נגילה ונשמחה בך, בך מורה על כף בית אותיות, אשר נשבעת להם בך. אז שואל אילן, אז אני רואה, אם כך, שהשמחה היא בך, בלי מנצפך. אז אם כך, יש לנו גם שמחה בקטנות, אז בשביל מה אני צריך את המנצפך? על זה כתוב, משרים אהבוך. אז ברש צדי אומר, נזכיר דודך מיין. מה זה נזכיר דודך מיין? כי אם התחברנו בשמחה ועלינו כבר חדריו, אז אפשר כבר לשתות מיין התורה ולקבל את השמחה. מהיין, לא מיין המשקר. אבל הוא אומר, כל זה נכון לגדלות. שאפשר היה לקבל מצד זעיר אנפין עצמו, אבל מה מצד המלכות? כל זה אולי היה אפשר במדרגת נשמה, אבל לא במדרגת חיה. זה מצד השמחה. אבל מצד התענוג, זה צריך להיות רק מישרים אהבוך, שזה היה כמו רק יראה, אבל לא אהבה, מישרים אהבוך. שזה מבחינת אהבה, זה מדרגת חוכמה. לכן לא מספיק המדרגה הזאת של נשמה, כי המלכות גם כשמקבלת את מדרגת הנשמה, זה מבחינת ושמרת בחגיך. מה עם התענוג, שהוא נקרא תענוג שבת? לזה צריך גם את המנציפך. אז אולי להבדיל בין מדרגת חוכמה למדרגת נשמה אלו. שאלה טובה מאוד. עוד רש צדיתת. עוד רש צדיתת, הביאני המלך הדרה, והתקיני בכל זיני תיקונין, בשפירו אילה, בגיל למעבל לגבך, ואל דן הגילה ונשמחה בך, אנא בכל תיקונה, יקדאל לגבך, בחיבורה אחד. הביאני המלך חדריו. פירושו שהמלכות אומרת שהמלך, הביאני חדריו, והתקין אותי בכל מיני תיקונים ביופי העליון, כדי שאהיה אצלך. ועל כן נגילה ונשמחה בך. אני וכל התיקונים שלי כשאהיה עמך בחיבור אחד. עוד אפשר לומר, שמכיוון שהיא מקבלת את כוח הבינה בהתקללות, בגלל זה אחר כך היא יכולה גם לקבל את אור הגדלות. הביאני המלך חדרה זה מצד מה שהעליון הביא אותי, מה איתי? איך אני מתקללת?
עוד שין? עוד שין, נזכיר את עודיך, כמה דעית מר, נרווה לכל אחד ואחד, ונח דלון מהו יין דחד כולה, ולא נפסיק מלמחדי אלון, דעה משרים היבוכה, ולא יפסקו למתן לך, רואי בהם היבוכה, למתן לך ולערקה בך ולענרה לך. נזכיר את עודיך. נזכיר את עודיך פירושו, כמו שלמדנו, נרווה לכל אחד ואחד. מה זה לכל אחד ואחד? לכל אחד. אלא יש כאלה שצריכים חוכמה, שהם מקו שמאל. יש כאלה שצריכים חסדים, שהם מהימין. אז לכל אחד ניתן מה שהוא צריך. ונשמח אותם מאותו יין המשמח את הכל. שהוא סוד הארת חוכמה בחסדים. ולא נחדל מלשמח אותם. למה? למה לא נחדל? כי מישרים אהבוך. שהם יודקי, דיינו חוכמה ובינה, שהם לא יחדלו לתת לך. משום שהם אהבוך לתת לך, ולהשפיע לך ולהעיר לך. אולי אפשר לומר, ולא נחדל מלשמח אותם, למה? כי משרים אלו, לפי פירוש השני של עודרש חצדיק, הם יודקי, ויודקי יש להם זיווג תדיר דלא פסיק. לכן, משום שהם אהבו לתת לך ולא לא יחדלו, להשפיע לך ולהעיר לך. ולכאורה זה תיקון עצום בעולם העליון. איך מתקנים את היודקי שיוכלו להעיר באופן תמידי, הרי זה כמו גמר תיקון. כדי שיות קי, שהם חוכמה ובינה, יתוקנו, צריכים לעלות לראש דרך אנפין. והם לא נמצאים שם בקביעות. אז איך אפשר לתקן אותם בהערה קבועה כזאת? אז שואל רבי שמעון את אליהו הנביא את השאלה הזאת, ובואו נראה את השאלה והתשובה, שין א'. עוד שין א', אמר רבי שמעון, הניחה כמה דמר אקטיב, אתה כולן את המשרים. הנה הוא יות קי. מן יכין להתקנה לו, אנבר עתיקה דקול עתיקין, דלה ידיע כלל. והעוד, אלה התיידע, תמיר וגניז, לה יקרה אתה. ואיך כאמר וכתיב, אתה כוננת המישרים. אמר רבי שמעון לאליהו, שאמר את המאמר הזה, שואל אותו, אם טוב לפני אדוני, אשאל אותך. הרי כתוב, אתה כוננת המישרים. ואם מישרים הם יודקי, שהם חוכמה ובינה, שזה המדרגה העליונה, הבבים הביסות, מי יכול לתקנם? למה צריך לתקן אותם? הרי הם נקראים כמו עולם הבא, מעל זון. צריך לתקן אותם, מכיוון שבצמצום ב' הם נמצאים בבק ולא בגב. מי יכול לתקן אותם חוץ מהעתיקה, זה יכול להתיקין, שהוא כתר. דיינו המדרגה שהיא למעלה מחוכמה ובינה. ערך אנפין ועתיק. צריך להגיד שערך אנפין צריך לתקן אותם. מתי הוא יכול לתקן אותם? כשהוא אחד עם עתיק, אז הוא קורא לזה עתיקה. והוא אינו ידוע כלל. החוכמה שמה היא חוכמה סתימה. ואותו הלא נודע, סתור והגנוז שהוא כתר, אינו נקרא אתה, אלא נקרא הוא. וכתוב אתה. אתה זה לשון נוכח וגלוי. ואם היה אומר לי, הוא כונן מישרים, אז הייתי אומר, או, הנסתר הזה, זה הוא. הוא, אני לא יודע מי הוא. הייתי אומר שזה עתיק הקדישה, הוא, בעל העתיד לבוא יהיה, אולי יהיה כונן מישרים. אבל כתוב, אתה כונן את המישרים. זה נוכח, זה עכשיו צריך, זה דבר שאם הוא נוכח, אני יכול להשיג את המדרגה הזאת. אז איך זה אפשרי? עונה לו אליהו, עוד שין ב' עוד שין ב' אמר לה, איתמר דלה דיוקנה להטוון בגלימו דלון עד דנפקי לבר, כמה דנפקי התגלימו והתקנו להתקרא באו, באינו נדוון קודשא בריחו ובגין כך אתה כוננת מישרים, כמה דמתו להו אתר דיקרא אתה כדי נתקנו מישרים. נראה את התשובה של אליהו ונראה גם מה הפירוש של התשובה הזאת, כפי שיראה לנו בעל הסולם.
אז עונה לו אליהו הנביא. הרי למדנו שאין צורה לאותיות בממשיות שלהם עד שיוצאות חוץ מבינה. מה זאת אומרת אין להם ממשות? כי האור והכלי באים כאחד לפני בינה. זה כמו במדרגת חוכמה. אז לחיסרון אין ממשות. הכוונה היא שאני לא יכול לראות את החיסרון בלי האור. אם האור לא יסתלק ממנו פעם אחת, אז אני לא יכול לראות את הכלי. כי התפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי ראוי לתפקידו. אז במצב הזה של חוכמה, האור והכלי היו כאחד, עד שיוצאות חוץ מבינה. כיוון שיוצאות לחוץ, נעשית בהן ממשיות. וניתקנו שהקדוש ברוך הוא יהיה נקרא באותיות אלו. שום זה כתוב, אתה כוננת המישרים. כי כיוון שהגיעו למקום שנקרא אתה, אז ניתקנו מישרים. פירוש. מה אליהו תרץ לו? שמישרים סובב רק על אותיות הבינה, שהוא סוד יודקי. ולמדנו לעיל, באות רשפי, שאותיות הבינה, אין להם ממשיות, עד שבאים למקום זירנפין. ואז קונים ממשיות. לכאורה הם נמצאים גם שם, אבל בזד הבינה. אבל הם לא בחמת עצמם, אז אין להם ממש ממשיות. זה כמו תוכנית, הם נמצאים רק בתודעה, הם לא בגוף, הם לא נראים. וזה סוד הכתוב, אתה כוננת המישרים. שזירנפין נקרא, אתה, הוא המתקן את האותיות הבינה, נקראות מישרים. אבל השאלה הייתה, אם אתה אומר שהתשובה היא שזה זעיר אנפין, בגלל זה כתוב אתה, הרי השאלה הייתה המקורית, היו פה שתי שאלות, איך בכלל להגיד שמתקנים את יודקה? יודקה צריך מדרגה גבוהה, איך זעיר אנפין מתקן את יודקה? צריך להגיד אולי, להעריך קצת את התשובה, שבזכות שזעיר אנפין עולה לביקוש, אז י"ק מתקנים בהערת חוכמה, כי הם צריכים לעלות למעלה לערך אנפין לבקש תיקון. בשביל זעיר אנפין. לכן אתה כוננת, רוצה לומר, אני לא מדבר על הנסתר, זה נכון. רק ערך אנפין יכול לתקן אותם, אבל בזכות מה הם מתוקנים? בזכות שזעיר אנפין עולה לביקוש. כך צריך לומר, בסוד מיצל, אם אתם זוכרים. מה שלמדנו בחלק י"ג, מה שנלמד עוד מעט. נזכיר את זה קצת בחלק י' ב', אבל נלמד את זה בחלק י' ג'. עוד שין ג'. עוד שין ג', ועל דעת יובטה להתחברה בינו נדבן למאה וכולה שמה שלים, ועד יתקנו אינו סיטרין דילה עלה התחברת בינו נדבן למאה וכולה שמה שלים. שואל יוני, מדוע הוא קורא כאן מישרים לאותיות י' ק'? ואילו בעמוד הקודם הוא קורא מישרים למנציפח, אחרי שהן מקבלות את התיקון של קו אמצעי. אז הוא אמר לנו באות רש חי צדי, בטור א', למעלה עוד יש לפרש. זאת אומרת שזה עוד פירוש. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. רק איך אפשר לחבר את שניהם, שאומר שיוד קי למעלה, הם אבא ואמא. מתי התחתון רואה שאבא ואמא מתוקנים? רק כאשר הוא עושה את התיקון של עליית מנצפח. אם הוא עושה את התיקון של עליית מנצפח, אז י"ק הם יכולים להיות לו גלויים. ואם לא, הם לא יכולים להיות לו גלויים. עוד תשובה, שמה שהתחתון עולה לעליון זה כדי להתקן כמו העליון. אז אותם מנצפח התחתונים, יש תיקון למטה, ואותו תיקון צריך להיות גם למעלה. כמו שהוו קי צריכים להתקן, כך היוד קי צריכים להתקן מבחינת ראש. וגם הראש, כשיורד לגוף, אז הוא מפסיק להיות ראש. לכן גם הם, מבחינת ראש, צריכים להיות מתוקנים, כי הם יצאו יוד קי מחוץ לראש דרך אנפין. אז גם הם צריכים להיות מתוקנים. אז המישרים האלה נקראים גם מצד גוף, הפירוש הקודם, וגם מצד ראש, בפירוש הזה, בעוד רש חי צדי. עוד שין ג', ועל כן חושקת המלכות להתחבר באותיות אלו שאין מישרים כדי שיהיה הכל שם שלם, שם שלם. ומטרם שנתקנו הבחינות שלה, שאין המנציפח, זין הנערות, לא תוכל להתחבר באותיות אלו, להיות הכל שם שלם, עיין שם.
עוד שין דלת. עוד שין דלת, ולדה היא אמרת בתיקוני שפירה, מושכני אחריך נרוצה, היא וסתרה, הביאני המלך חדריו נגילה ונשמחה, היא וסתרה. ועל כן המלכות אומרת בתיקוני יופיה, מושכני אחריך נרוצה. נרוצה, היינו הבחינות שלה. הביאני המלך חדריו, נגילה ונשמחה בך. נגילה היינו, היא והבחינות שלה, שאין זין הנערות כנעל, בדיבור הסמוך. שמטרם שנתקנו הבחינות שלה, לא תוכל להתחבר בו. היא צריכה לעשות תיקונים של יראה קודם ואהבה, שישה חודשים בשמן המור, שישה בבשמים, ואז היא צריכה לבוא לפני המלך, היא צריכה להוריד מי גאוותה ולהסכים להעמיד את עצמה. עוד שינהי. עוד שינהי, בגין דהי, תקנת בשפירו, תיקונה, להתחברה למעבר שמה שלים בחיבורה חדה. אחד צלקה, כדי נהיו שמה שלים, רזה דשמה, יוד כבב, כי אלוקים. כי המלכות מתקנת ביופי תיקוניה. כדי להתחבר בזירה מין בחיבור אחד. מה התיקונים שלה? מה הקישוטים שלה? שהיא באה לקו אמצעי. מתי היא לא יפה כשהיא בלי קישוטים? כשהיא שלג. מה זה שלג למדנו? כמו ים כפור, מצב האלף. במה מלבישים אותה? בצמר. מה זה צמר? חסדים. אם מלבישים אותה בחסדים בקו אמצעי, אז כמה היא יכולה להתגלות? לפי רמת הצמר שיש לה, לפי רמת החסדים שיש לה, לפי הקישוטים שיש לה. כי הקישוט שלה, שזה יהיה מצד האמת, שכל ההשתוקקות הזאת שנקראת שלג, שהיא מצב האלף, תהיה מצד האמת. אם זה מצד האמת שנקרא חסדים, אז יהיה תיקון. אם לא, לא יהיה תיקון. שמה החסדים נותנים? נותנים את הצלם החדש, את ההיגיון, שהיא כל הבריאה, שהיא ההשתוקקות, היא באה רק כדי לשמש את הבורא. זה הקישוט, לבוא למצב הבית. אז למה היא עושה את כל התיקונים האלה שלה? כדי להתחבר בזירנפין, בחיבור אחד, להיות עמו. למה היא מתקטנת? לכאורה היא מבטרת על ההשתוקקות שלה? לא. היא מביאה את ההשתוקקות שלה, את השלג. אבל באיזה מצב? רק בקו אמצעי. לא מצד עצמה, רק מצד היחד. איך יודעים שזה מצד היחד? אם זה בדרכי האמת. להיות עמו שם, שם שלם בחיבור אחד. כי כשהיא עולה לזירנפין, אז הוא שם שלם בסוד י' ק' ו' ק'. הוויה אלוקים. למה הוויה אלוקים? שהוויה אלוקים למדנו שזה מעבר יבוק. שזה היכולת לקחת את הדין, שזה נקרא שם אלוקים מלאכו של עשיו, של צד הרצון, ולהכליל אותו עם בחינת יעקב, שהוא י' ק' ו' ק'. שזה הכוח של יעקב, ומה נתן לו את הכוח לחבר? שהוא חזר, וחיזר אחר פחים קטנים, שאומר הרב"ש שזה מצוות האמונה, מה שאדם דש בעקביו. מצוות האמונה, שאדם דש בעקביו אומר, למה אני עושה את זה? למעלה מהדעת. אם אני רדוף גם אחרי מצוות של למעלה מהדעת, שם חוק, ככה צריך וזה הכל, אז הוא יכול לעשות את החיבור הזה. עוד שינבר. עוד שינבר, ואיתם הקד צלקה להתחברה, כדי נשמע שלים י' כ' ו' ולא יתיר, אנו רזה דלוקים. אלא כדה ושמע בשלימו, כדי נתקלילה תילה ותתה, אלא בשמע דיו"ד כ' ו' כ' לתתה בשמע דלוקים. וכדי נשלמה עד בחולה. אומר, מאיפה לקחת? מאיפה הבאת פתאום את השם אלוקים? דיברנו כל פעם על י"ק ו"ק. ואם תאמר הרי כשהיא עולה להתחבר לזירנפין, אז הוא בשם שלם של הוויה ולא יותר.
איפה הוא סוד השם אלוקים? עד כה דיברנו רק על הוויה, הוא משיב. אלא כשהשם בשלמות, כשאנחנו נראה את כל השלמות, כמו שיראה לנו פה, אז הם נכללים יחד, למעלה ולמטה. למעלה הוא שם הוויה שהוא זירה פינו, למטה הוא שם אלוקים, שהוא מלכות. ואז נשלמת בכל. זאת אומרת שהשלמות שלה היא לא רק מצד עצמה, אלא שלמות שלה, של שם אלוקים, הוא יכול להיות שלם רק אם היא מקבלת את שם הוויה השלם למעלה. אבל צריך לומר אולי כך, שמתי שם אלוקים שהוא דין, יכול לבוא כל הדין במלואו, מתי השלמות של הדין, שזה רצון לקבל? מתי אפשר להשתמש בכל הרצון לקבל בגדלות כלי הקבלה? רק כאשר ההוויה היא שלמה. ואז שם שלם. גם גיד אנשי, שכל שם אלוקים יכול, אפשר להתגבר עליו. שאלות חזרה. מוכנים? שאלה ראשונה, מצד אחד כתוב שבעת קטנות מסתלקים המן צפח למעלה, מצד שני, כתוב שהם יורדים למטה. מה הכוונה? שאלה שנייה. כיצד חקוקות האותיות למעלה וכיצד למטה? שאלה הבאה, מה הפירוש השני למושג מישרים? שאלה הבאה, מה שואל רבי, רשבי את אליהו באות שין א', ומה עונה לו אליהו? ומה זה מורה לנו על עבודת השם? של אבא, מה התנאי המוקדם שתוכל להיות המלכות בבחינת נגילה? של אבא, מדוע אומר שכאשר עולה המלכות לזירנפין, אז הוא שלם בסוד הוויה אלוקים. מדוע גם מבחינת אלוקים נכלל בשלמות זו? עד כאן היום, תודה רבה.